היי, שלום לכולם. רציתי להראות בסרטון איך אני עושה את המשקופים מעץ. יש כאן משקוף מעץ ליחידה נסתרת, או כאן יש יחידה מתועלת. חלק מהיחידה יזרוק אוויר עם תעלות. נשים כאן מטעמים שיזרקו ישבו על המשקוף מעץ הזה מאחור ויזרקו לתוך החדר. יש פה חדר די גדול, אז אנחנו שמים כאן יחידה של 24,000 BTU, אבל עם לחץ גבוה, מפני שיש תעלות. הסיבה לכך שלא שמנו פה נסתר, כי ה-24 הוא מאוד ארוך ואין פה הרבה מקום על הקטע הזה. מפה ועלה זה בטון, אז יהיה כאן יחידה מתועלת שחלק ממנה יהיו פתחים שישבו על המשקוף עץ הזה, מטעמים, ויזרקו לחדר, וחלק מהמשקוף עץ הוא משמש כאוויר חוזר. כאן למעלה, אני לא משאיר, שאני פותח את הבלוק כאן, אני לא משאיר למעלה שום דבר, כי זה פשוט טיפול, זה חתיכה מאוד קטנה. אז אני פותח עד הסוף, שם את המשקוף. צריך לשים אותו פלס, אבל לא שם פלס ממש כרגע. אני יכול להיות שהוא פלס, אבל מה שחשוב לי כרגע שהוא יהיה לתקרה, באותו מרחק מהתקרה. יש פה הרבה עניינים של, אנחנו יודעים שהתקרה היא לא ישרה. בן אדם פתאום רואה משהו שהוא לא ישר, זה לא מקביל לו לתקרה, זה מפריע לו בעין. אז זה תלוי הרבה פעמים אם יש למטה משהו שהוא כן פלס. אם למשל פה למטה המשקוף הוא פלס וברור שהוא פלס, אז חשוב שגם זה יהיה פלס. גם כן חשוב שלא יפריע לו בעין הקטע הזה של התקרה. אז יש פה עניין פסיכולוגי קצת. אנחנו משאירים 16 סנטים, התריס הוא 15, אז אנחנו משאירים 16 סנטים, כך שיש אחר כך משחק עם התריס. אם זה יפריע לו קצת בעין, אז אנחנו נפלס לו את זה יותר, יהיה משחק עם זה. זה דבר חשוב. עוד דבר רציתי להגיד פה, כאן היה לנו כבל עם חשמל, שבמקרה הזה החשמלאי הסתדר והוא הזיז אותם, אבל אם היה לי כבלים של חשמל שעוברים פה, אין שום בעיה, פשוט אנחנו עושים אחר כך בעץ, עושים פה חיתוך, נכנסים בפנים, ואחר כך אנחנו צובעים אותם בשחור, לא רואים את זה בכלל. זהו. עוד דבר, יש כאן באמצע, אני שמתי איזו חתיכת עץ כזאת, גם כן ב-16 סנטימטר, כי אני לא רוצה שאחר כך הקרש העליון ישקע לי למטה. כשאני אבוא לשים את התריס, לא יהיה לי בעיות. דבר נוסף למעלה, אני שם פוליוריתן מוקצף, שיקל על השיפוצניק או הקבלן שהוא שם כאן את הביטון. עוד דבר חשוב, אני לא עושה קו אפס של הקרש. תסתכלו כאן, אני אראה לכם את זה מקרוב. אני קצת מכניס אותו בפנים, סנטים או סנטים וחצי, לא יותר מדי, שלא יעשה לו המון עבודה, על מנת שהוא יסגור כאן, לא יהיה שכבה מאוד דקה. אם אני אשים את זה ממש קו אפס או טיפה פחות, יהיה שכבה דקה של המילוי על העץ, שכבה דקה מדי, ואז עלול להיות, בגלל המעבר קור וחום של המזגן, עלול להיות כאן סדקים בקטע הזה, וזה אנחנו רוצים למנוע. אני הכנסתי כאן פשוט פוליוריתן מוקצף למעלה, וזה מאוד מקל על הקבלן שיסגור אחר כך. אם הוא ישים כאן חומר, בלי שיהיה משהו מאחור, בלי שיהיה לו על מה לתפוס את החומר, החומר יברח לו, יעבוד מאוד קשה, ואחר כך יכול להיות גם בעיות של סדקים וכל מיני תופעות כאלה מוזרות. ככה הוא יכול ליישר, להביא הכל בקו אפס פה עם הקירות, בקלות. דיברתי על זה שאני לא מכניס את זה יותר מדי, את המשקוף, כי זה עושה לו המון עבודה. מצד שני, אני קצת סנטים וחצי, כן, מכניס שיהיה לו קצת חומר, שלא יהיו סדקים. הפוליוריתן, הוא תופס לי מאוד מאוד חזק את המשקוף הזה, ולא מאפשר לאחר מכן לקרש לזוז. הנה כאן אתם רואים למעלה, אני עברתי,
צריך לעשות את זה בשתי שכבות, לעשות את הלמטה, לחכות דקה, ואז לעשות את הלמעלה, שידבק לתקרה, זו שכבה גדולה. בקבוק אחד, כזה, אתם רואים? מספיק לי בקלות למשקוף כזה של 2 מטר, שאני עושה פה, עושה כאן, וגם הספיק לי לעוד משקוף שאני עושה למטה של 1.5 מטר בערך. איפה שרק אפשר, אני מכניס במקומות האלה, וצריך לנקות טוב טוב את האבק, כי אם אני עושה את זה על אבק הוא לא נתפס. אתם רואים פה, לא ניקיתי מספיק. הסברתי כבר בסרטונים שמים זה הכי טוב, אבל זה גורם ללכלוך. אחרי זה החומר הזה מתנפח ותופס מאוד חזק. המשקוף הזה כבר עכשיו תפוס מאוד מאוד חזק. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם, איך מרכיבים משקופים למזגנים נסתרים בזריקה ישירה, ליחידות מתועלות, בבלוקים שאני פותח בקירות. אז תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון, להתראות בסרטון הבא.